Tell her what you want. candy. איזה מתנה אתה רוצה? אבל תסתכל למצלמה, לא רואים אותך. מה אתה רוצה מתנה? Tootsie. רק טוציז? כן. אתה רוצה רכבת? כן. אז תסתכל, תגיד לה, ואתה רוצה גם סופרמן וספיידרמן, תגיד לה מה אתה רוצה. I want lots of toys. Lots of toys. איזה toys? היא לא יודעת. תסתכל אליי, תגיד לה איזה toys. On this Spider-Man. ומה עוד? The train. ומה עוד? Um, סופרמן? או באטמן? Superman. וגם פרה וטרקטורים? תסתכל, היא לא מבינה. אתה רוצה גם אופנוע וקוואד וטרקטור? כן. תסתכל אליי במצלמה. היי בנג'ה, תסתכל אליי. Cheese. צ'יז. איזה טרקטור אתה רוצה? היא לא יודעת איך קוראים לטרקטור שאתה רוצה. תהיה נחמד לכלב. היי, בי נייס. איזה טרקטור אתה רוצה? His teeth. אתה מסתכל על השיניים שלו? איזה טרקטור אתה רוצה? I'm John Deere. תגיד לסבתא, אני אוהב אותך, תביא לי מתנה. תראי מתנה. תגיד לה, אני אוהב אותך. תסתכל למצלמה. תסתכל אליי, תגיד לה, אני אוהב אותך. אני אוהב אותך. ביא נשיקה. אוי, אני כפרה.